האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. מספר מקרי נגיף הקורונה שנרשמו ברומניה עלה באופן מדאיג בימים האחרונים, תוך הפעלת לחץ על המערכת הרפואית. מחלקות טיפול נמרץ רבות המיועדות לחולי קורונה כבר מלאות, ומספר המיטות מוגבל. מאושפזים אלפי מטופלים שנדבקו, ביניהם גם קטינים, חלקם במצב חמור. התחילו להופיע גם מוקדי התפרצות של נגיף הקורונה, וביישובים רבים ננקטו צעדי הגנה נוספים. על פי הסטטיסטיקה, כרגע אחד משני תושבים ברומניה אינו מוגן בשום אופן מפני ה-COVID-19, כיוון שאינו מחוסן או שלא עבר את המחלה. הרשויות מזכירות כי החיסון, חבישת המסכה וההימנעות מאזורים צפופים נותרים בהמשך אמצעי הגנה נגד המחלה. עם זאת, קצב מבצע החיסונים ברומניה נותר איטי, למרות פניותיהם החוזרות והנשנות של המומחים. עד כה, קצת יותר מ-5.2 מיליון רומנים התחסנו נגד הקוביד במתכונת מלאה, מה שמהווה כשליש מהאוכלוסייה הזכאית. ראש הממשלה פלורין קריצו הודיע כי אין בכוונתו למנוע עוד פעילויות כלכליות, במקרה שבו שיעור ההיארעות של מקרה הקוביד יהיה גדול מ-3 ל-1,000 תושבים. לכן, הרשויות נוקטות בצעדים חדשים להגבלת ההידבקות בנגיף הקורונה, כולל החלת חובת הצגת תו ירוק עבור כניסה למסעדות, אולמות ספורט או בריכות, אך גם עבור השתתפות באירועים ציבוריים ופרטיים שבהם שיעור ההיארעות גדול מ3 מקרים ל-1,000 תושבים. שנת הלימודים החדשה החלה ביום שני עם נוכחות פיזית בכיתות, ברובם הגדול של מוסדות החינוך ברומניה, אך בתנאי הגנה סניטרית. זוהי השנה השנייה שבה הילדים ובני הנוער מתחילים את הלימודים בתנאי מגפה, אך הרשויות מודיעות כי בתי הספר יפעלו במתכונת נוכחות פיזית, כל עוד לא קיים שיעור הערות של 6 ל-1,000 תושבים ביישוב. במקביל, הרשויות הביעו את תקוותן כי תירשם התקדמות משמעותית בחיסון של התלמידים, בהתחשב שישנה האפשרות לארגן צוותים ניידים אשר יציעו את ההתחסנות קרוב יותר למוסדות החינוך. מתוך יותר מ-300,000 העובדים במערכת החינוך, קצת יותר מ-60% התחסנו נגד הקוביד, בעוד שאחוז המחוסנים בקרב התלמידים מעל גיל 12 הוא 15%. הצעות המחיר לגז טבעי ומחירי התעודה הירוקה, שהיא אגרת איכות הסביבה, הביאו לעלייה במחירי האנרגיה בשוק האירופי. בתנאים אלה, בכוונתם של מקבלי ההחלטות בבוקרשט, לסייע לצרכנים הביתיים לשלם את חשבונות החשמל והגז הטבעי. מצד אחד, נשיא המדינה קלאוס יוהניס אישר ביום שני את חוק הצרכן הפגיע, אשר אומץ לפני כן על ידי הפרלמנט, ובאמצעותו, בחורף הקרב, מעבר ל-500,000 משפחות דלות אמצעים, תקבלנה סיוע מהמדינה עבור חימום וחשמל. מצד שני, על פי הצעת צו חירום ממשלתי מסוים, הנבחן על ידי הממשלה, ביום רביעי, בקריאה ראשונה, המדינה עשויה לסבסד את מחיר צריכת החשמל ב-0.18 לי, 3.6 יורו סנט לקילובט שעה, וב-25% את חשבון צריכת הגז הטבעי. מהסיוע יהנו, באמצעות תשלום חלקי של חשבונות הצריכה, משקי בית הצורכים בין 30-200 קילובט חשמל בחודש, ובין 100-1,200 מטרים מעוקבים של גז טבעי. הממשלה בחנה גם את האפשרות להגבלת מחיר הגז הטבעי. ראש הממשלה פלורין קריצו אמר עם זאת, כי דבר זה אינו אמור להשפיע על ההשקעות במשק, וכי הצעד מצריך דיונים עם מועצת התחרות ועם הנציבות האירופית. מהאופוזיציה, המפלגה הסוציאל-דמוקרטית הטילה ביקורת על ממשלת המרכז ימין, בטענה שזו הביאה לליברליזציה של שוק האנרגיה בזמן הגרוע ביותר האפשרי. רומניה וארצות הברית יהוו בהמשך מאחזים של ערכים יורו-אטלנטיים, והתמודדו יחדיו מול אתגרי העתיד כידידים ובעלי ברית. נאמר בהודעה משותפת לעיתונות, מטעם משרד החוץ הרומני ומחלקת המדינה של ארצות הברית. המסמך פורסם לרגל ציון ב-13 בספטמבר, של 10 שנים לאימוץ ההצהרה המשותפת בנוגע לשותפות האסטרטגית עבור המאה ה-21 בין רומניה לארצות הברית, ולחתימת ההסכם בין בוקרשט לוושינגטון בנוגע להצבת מערכת ההגנה האווירית נגד טילים בליסטיים בדבסלו שבדרום רומניה. משרד החוץ מציין כי ההסכם מוכיח את מחויבותה של ארצות הברית לביטחון האירופי ומהווה תרומה משותפת של רומניה וארצות הברית להגנה קולקטיבית במסגרת נאטו. מערכת ההגנה נגד טילים הינה למטרת התגוננות בלבד ומתמקדת באיומים שמחוץ למרחב היורו-אטלנטי.
כמעט 3,000 הקורבנות של מתקפת הטרור בארצות הברית לפני 20 שנים, ביניהם נמנו גם אזרחים רומניים, הונצחו ב-11 בספטמבר. מנהיגים פוליטיים ממדינות רבות שלחו מסרים של סולידריות ותנחומים למשפחות הנספים, ואישרו מחדש את נחישותם להגן על החירות ולהיאבק באיומי הטרור. הנשיא קלאוס יוהניס מסר מכתב למקבילו האמריקאי ג'ו ביידן, שבו הדגיש כי רומניה עומדת לצידו של העם האמריקאי, מחויבת למאבק בטרור ולגיבוש הערכים המשותפים, דמוקרטיה, זכויות האדם, חופש הביטוי ושלטון החוק. שר החוץ הרומני בוגדן אורסקו שלח מכתב למזכיר המדינה של ארצות הברית, אנתוני בלינקן, שבו הדגיש את מחויבותה האיתנה וארוכת הטווח של בוקרסט להשתתפות במאמצים המשותפים למיגור הטרור והקיצוניות האלימה. ובנוסף בבוקרסט, הממשלה הביעה סולידריות מלאה עם העם האמריקאי, ובוושינגטון שגרירות רומניה ספדה לנספים. פיגועי 11 בספטמבר לא כוונו לארצות הברית בלבד, אלא הייתה זו מתקפה על כולם. כתב בפייסבוק גם סגן המזכיר הכללי של נאטו, הרומני מירצ'ה ג'ואנה.